שלום חברים, היום אני הולך לעשות ספידרן שבו אני הולך לסיים מיינקראפט. כן, שיא עולמי. כן, אומייגאד, בואו נעשה גוד, אומייגאד. או וואו, או מה זה, אומייגאד, וואו, הולך לנדר, כן. אוקיי, כן, אוקיי, כן, אז אנחנו ננדר, כן, כן. וואו, מה זה, איפה הזדמנו? וואו, אומייגאד, מה זה פה? אומייגאד, יש איזה סיכוי שרק לאחד ממיליון מיליארד, אומייגאד. אומייגאד חברים, אומי סיגמה, אוקיי חברים, אנחנו הולכים להרוג את הדרקון. אומייגאד, כמעט ואין לו חיים, איך זה קורה? זה סיכוי רק של מיליון, ביליון, זיליון, גיליון, ריליון ואחד. כן חברים, אומייגאד, נקווה שהוא ינחת בקרוב. אומייגאד חברים, הוא יורד, אומייגאד, סיימתי את המשחק, אם אתם רוצים עוד תוכן מקורי ואמיתי ומדהים של משה גיימינג 2295, תעשו סאב, לייק ותצלצלו בפעמון.